בואו נדבר על טכנולוגיה מתקדמת מצד אחד ושירות מעולה מצד שני, והכוח שמחבר ביניהם, קלוס. עמותה קלוס מוביל קו עיצובי וטכנולוגי וקובע אמות מידה חדשות בענף חדרי ארונות וארונות ההזזה, עם ניסיון של למעלה מ-17 שנים. חברת קלוס מעניקה שירות מהיר ואחריות לכל מוצר, יחד עם ייעוץ והדרכה אישית. קלוס מעניקה פתרונות אחסון מקוריים המותאמים אישית על ידי צוות מקצועי ומיומן. הצוות מספק ייעוץ בהתאמת הצבעים, העיצוב ופתרונות האחסון. בארונות של קלוס מותקנת מערכת ייחודית הכוללת תנועה חלקה, יציבה ושקטה. המנגנונים קלוז אפ וקלוז אין הינם היחידים עם פטנט המונע יציאה של הדלת מהמסילה. מנגנון הטריקה קלוז סופט מיוצר באירופה על ידי חברה מתמחה בייצור מנגנונים מאז 1962, ועמד במבחני מעבדה בביצוע של 40,000 טריקות לכל כיוון. המנגנון מסוגל לשאת דלת שמשקלה עד 100 קילוגרמים. בארונות קלוז מותקנים מפלסים בתחתית הארון, היוצרים ארון בעל עמידות גבוהה לשינויי הקרקע לאורך השנים. בארונות ההזזה של קלוז קיימים 4 בולמי טריקה שקטה, 2 בכל דלת ולכל כיוון. המדפים אינם בעלי פרופיל אלומיניום המעניקים חוזק ומונים כיעור וקריסת המדף. כל חומרי הגלם אינם בעלי תו תקן ישראלי ואירופאי. חברת קלוז מעניקה לקהל לקוחותינו 10 שנות אחריות, כאות לביטחון באיכות מוצרנו. הנכם מוזמנים לפגישת ייעוץ וללא כל התחייבות, בסניף הקרוב לביתכם.